אנחנו מתכבדים שזכינו שהגיעו לכאן הרבה רבני קהילות חשובות מכל רחבי הארץ כדי להחזיר עטרה ליושנה, אבל עטרה שהיא חלק לכל הדעות, לאוריו של רבותינו, צולת נקייה בפרט, ידידנו ואהובנו ואור עינינו, הרב יונתן מלכה, שבעצם זכה להרים מיזמים גדולים מעבר לרבנות, שהוא הרב של גבעון, ליד גבעת זאב, הרב כל השבוע וכל הארץ, מקטט רגליו להגדיל תורה ולהדירה. עוד הפעם אחת הרב לא אמר לי לא. אמר לו הרב, תבוא לקצירת שיעור, אני בא. אפילו שהרב יש לו עיסוקים, והכי חשוב, אתם יודעים שגם הרב בעצם הרים את המיזמים של השירה בבנייני האומה, שם הוא פתח מיזמים מאוד גדולים, וצריכים לקבל השראה, לקבל השראה מכבוד הרב וכבוד. כן, ברשות, קודם כל, שבח אכסניה, הרב אסולין, באמת יש לכם זכות גדולה שהרב אסולין עושה את מה שהוא עושה, כי זה לא דבר פשוט. ואני ברגע ששם דיברתי איתו פעם ראשונה על כל מה שקורה, אמרתי, אני ארתם לסייע בידו ככל שאני יכול. יותר מזה, עזבתי את הקהילה שלי ביום כיפור, והייתי פה כל היום הכיפורי. וזה לא דבר פשוט. לא לישון בבית, ולישון במקום שאתה לא רגיל, ועוד לעמוד לפני התיבה, כל התפילות, זה לא דבר פשוט. וגם זה ציבור שהוא לא תמיד ציבור מרוקאי אותנטי, אבל לפחות הם שמעו את התפילה האותנטית המרוקאית. אבל אני רוצה להתייחס לעניין הזה של יהדות מרוקו. קודם כל אני אספר איך אני היום יושב במקום שמתעסקים ביהדות מרוקו. אני יכול להגיד לכם, אני למדתי הוראה בישיבות אשכנזיות בכלל. אני, הכל אצל האשכנזים, בגוש עציון, אצל הציונים, מה שנקרא, אצל ה... זהו. ואחר כך התחיל לעלות קרנה של ש"ס, עברתי להיות ירושלמי. ואחר כך, כשיום אחד הלכתי רק להסתפר, והיה פייטן מרוקאי שהשמיע איזה קטעים בטק, אז משם עשיתי תפנית חדה והגעתי ליהדות המרוקאית. עכשיו, אני אומר לכם את האמת, אני הייתי מבולבל לחלוטין. הלכות ומנהגים, גם של אשכנזים, גם של ירושלמים, ומרוקאים, לא ידעתי כל כך. למרות שבבית אבי, עליו השלום, הכל היה מרוקאי. אבל אנחנו תמיד ברחנו מהדברים האלה. אז מה שקרה למעשה, שאני, אני אומר, חזרתי בתשובה. אמרתי פה לדוד פעם, שלא יכעס עליי הרב הרוש. הרב הרוש, פעם הוא חיתן את הבן של הפייטן דוד ויצמן, ואז אני זוכר, לא זוכר אם הייתי עד או משהו כזה, אז אמרתי לו, הרב הרוש, מתי תחזור בתשובה? אמרתי לו, מבחינת זה שהוא ברסלב ולא עושה כמנהגי מרוקו. אז אני רק אומר לכם כמה הייתי קנאי לעניין. עכשיו, בגלל שאני לא הייתי מומחה למנהגים ולהלכות של יהדות מרוקו, אז תפסתי לי תחום אחר שהוא נקרא השירה והפיוט, ובאמת זכיתי באמת לקדם את הפייטנים לא מעט. היינו פה לפני כמה שבועות, נכנסנו לאולם של המתנס, משה לוק היה באמצע השיר, כשנכנסנו אני והרב אסולין לשם, משה לוק עצר את השירה שלו, אומר, עכשיו נכנס הרב מלכה שנתן לי את הבמה הכי גדולה שנתנו לי אי פעם, ואני רעדתי כמו עלה נידח. ואמרתי לו, עם מי אני שר? אמרתי לו, אתה שר עם אמיל זריהן ועם חיים לוק. אז הוא ממש רעד. אז הוא אומר, תראו, אז באמת שמה, וגידלנו ברוך השם את מרדכי אלחרר, אליה מויאל, התחיל בגיל צעיר עם שיר השירים אצלנו, באחת השבתות. ועוד יהודה בן עטר, ועוד כהנה וכהנה, אפילו הייקורקוס ועוד אחרים. ולא רק זה, זכינו לעשות קונצרטים גדולים מאוד של בני תורה, רק לשירה האנדלוסית. וגם היו תקופות שבהן אני שידרתי, פעם היה רדיו שנקרא רדיו כל האמת, אני לא יודע אם מישהו מכיר, אתם אולי זהירים, ואני שידרתי תוכנית קבועה כל שבוע, שעה וחצי, ברדיו כל האמת, שירה ופיוט של יהדות מרוקו. רציתי גם תרבות, אבל אמר לכם בכנות, לא ידעתי מספיק
ואני יכול להודות, גם היום אני לא יודע מספיק. גם היום אני לא יודע מספיק, אבל אני עוקב ואני לומד, ורציתי, ידידי הרב חזות אמר קודם כמה דברים, ורציתי, איך אומרים? ללבן את הסוגיות. זכינו להיות בחתונה של ביתו האחרונה של הרב משאש זכר צדיק לברכה. מי ערך את החופה? הרב עובדיה יוסף. ואז, לא זוכר מי היה קריין שם, ואמר, מכובד הרב עובדיה יוסף, גדול הדור, בגדול הדור, בעריכת החופה. הרב עובדיה יוסף, מה אומר? גדול הדור? לא, הרב משאש גדול הדור. ככה, זה עדות. עכשיו, הייתה תקופה שאנשים אמרו, במיוחד אלה שהתקרבו לשס, דרך אגב, כמה עובדות יסוד. רוב הרבנים בארץ, שמכהנים גם אצל אשכנזים וגם אצל ירושלמים, הם מרוקאים. זאת העדה גם הכי גדולה בארץ. הייתה תקופה שריננו על המרוקאים שלא הולכים לפי מרן. תלוננו על הרב עובדיה יוסף, למה לא הולכים לפי מרן, למה לא הולכים עליהם. ידידי הטוב, הרב פרופסור שלמה טולדנו, בעל דברי שלום ואמת, פירוש לבורא נבוכים, פירוש לירושלמי, תלמיד חכם עצום, וצנוע ופשוט. אתם לא מתארים לעצמכם, לשמוע שיעור שלו זה תענוג. אני הייתי, הפעם הלכתי לשם לשמוע שיעור שלו במיוחד. ובאמת הוא היה משתתף איתנו בכל מיני בקשות ואירועים. הוא גר ברמות בירושלים. הוא הכיח שהילקוט יוסף, שאין לי כלום לגדו, אבל הוא לא בשבילנו, הולך לפי מרן ב-50% מההלכות. 50% מההלכות. שמע טוב. ואילו יהודי מרוקו הולכים 68% לפי מרן. זאת אומרת שיהדות מרוקו עכשיו, מרן שהוא בא, יש סיפור, אני לא יודע אם אתם יודעים אותו או לא, שמרן נסע למרוקו, והוא הלך לחכמי מרקש, ביצחק דלויה, זכר צדיק לברכה, עוד גדולי עולם, כל הכהנים, והוא רצה הסכמה שלהם לחיבור שלו. אנשים לא רוצים לפרסם את זה, לא רוצים לפרסם. אמרו חכמי מרקש, נעשה לו מבחן קטן. מה המבחן? נשלח אותו לבאר להביא מים. אם המים יעלו לקראתו, נתן לו הסכמה. הלך מרן, הביא מים, עלו לקראתו, נתנו לו הסכמה. זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין את עוצמתם של חכמי מרוקו. הצחיק אותי הרב סולטן קודם, ששאל שאלה את הרב עצור, זכר צדיק לברכה, אם חכמי מרוקו למדו גמרא. יעלה על הדעת, כל החוכמה הזאת, כל הגדולה שלהם, מחיי מתים היו, מחיי מתים. יעלה על הדעת שהם לא למדו גמרא? הרי הגמרא זה היסוד של כל ה... הם גמרו את השס. הם למדו גמרא. בקים, זה על שם בקים. לא משנה, אני רואה בזמן האחרון דיונים בכמה קבוצות על שיטות הלימוד שהיו, שיטת הלימוד של הרב זייני ואחרים. אז רבותיי, אלו היו גדולי עולם שכל אחד מהם יכול היה להחיות מתים. אנחנו לא מבינים את המשמעות. ומה שעשו לנו לצערי הרב, מה שעשו לנו, אני רוצה לגלות לך סוד. הנמיכו אותנו. ביתי התחתנה עם הבן של אחד, הרב פלבני, זכר צדיק לברכה, שכתב רבי יוסף פלבני. הבן שלו, הרב מאיר פלבני, החתן שלי, הוא רב של קהילה ברמת בית הכרם. הוא הנכד של רבי דוד מלול מירוחם, גדול העולם, אחד מגדולי העולם, שיכול היה להיות הרב הראשי בקלות. אז זה האבא של המחותנת שלי. אך אני אומר, זה היה אחד מגדולי עולם. כולם היו גדולי עולם, אדמו"רים היו. אדמו"רים אמיתיים, לא כמו אדמו"רים היום, אדמו"ר בטטה, מה שנקרא. לא, יש אדמו"רים בטטה, אני אומר לך. אני יודע, ואני קיבלתי מהרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, הוא עבר איתי שם, תמונה, ואמר לי, זה בבא וזה אדמו"ר, זה בבא וזה אדמו"ר.
לא אמרתי שמות, אני לא אומר שמות. ואני רוצה להגיד לכם, מי שערך את החופה היה הרב יצחק יוסף, של הבת שלי, עם החתן שלי. ואני באתי כרגיל, כמו יהודי מרוקו, חליפה רגילה, בלי כובע, אני לא ויש כובע, גם כשביקשו ממני, אמר לי הרב פלבני, זכר צדיק לברכה, אבי יוסף, אומר לי, הרב מלכה, תעשה לי טובה, יש פה אדמו"רים, יש פה זה, תשים לי גבעת. אמרתי לו, כבוד הרב, אל תכעס. אתה רוצה תרבוש וג'לביה, אני אשים. כובע אני לא אשים. אבותיי הלכו עם תרבוש וג'לביה, לא הלכו עם כובע. אני חס ושלום, לא פוסל, אני בעד. הבנים שלי הלכו בישיבות עם כובעים. אבל אני מרגיש, אני לא יודע אם אני ראוי לשים כובע, אבל אני אומר לכם, רבותיי, זה דבר מאוד מאוד חשוב להבין את הדברים האלה. עכשיו תבינו טוב טוב. רגע, מתי הרב מתחיל עם ז'לביה בשבת לפחות? אני לא בן ז'לביה. לא, בבית כנסת. הראיתי לך תמונה. לא, אבל בבית כנסת, עזוב בבית. הלוואי. לא, אבל הרב מדבר. אין לי בית כנסת מרוקאים. מה אני עושה? להתחיל. אין לי. בסדר. הם באים, התלמידים שלי באו אליי. התלמידים שלי באו אליי במימונה, נתתי להם ברכה עם מופלטה, ובא אליי, אני יכול לתת לכם תמונה, אתם רוצים תעלו אותה מצידי, הראיתי לרב אסולין תמונה. אחד מחסידי קרלין סטולין, הרב נתן פרלמן, תלמיד חכם עצום. ואני, הוא עם הפיג'מה והשטריימר, ואני עם הג'לביה והתרבוש. בעזרת השם, שבת שהרב יהיה פה בלוד הבאה, הרב עם ג'לביה. וגם האבחד הוא טרור, בעזרת השם. אני רוצה להדגיש, בעזרת השם. גם ישוע. אני רוצה להדגיש. רגע, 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 זה חלק מהליבור. הנה, חלק מהליבור. רגע. התכנסנו בכל זה. אבל הוא מתייתים איתך, רגע, בוא נסגור. רגע, אני בג'לביה. בשם הפאנל של רבני מרוקו. אני בשבת ג'לביה. אפשר דקה אחת, רב יונתן. שנייה, אנחנו בעזרת השם הולכים לעשות כאן שבת גדולה, בלי נראה כאן מודעה בעיתון, המרכזי של לוד. אני מזמין את המרא דאתרא. אני מזמין את הרב נתנאל אביסרור לכאן, ורבי יוחנן, אני לא יודע אם אתם יודעים, רבי יוחנן סביר, סבו זה רבי שלום בר חנין, בן אחר בן הראב"ד, רבה של נטיפה, והיה מתלמידי רבי דוד שלוש, אלו עצמותיו לשדרות, יוצא שם מים בקבר שלו, אנחנו כל שנה עולים לציון שלו, לדבר על הרב בר חנין זה פחד פחדים, יש לו הרבה כתבים, צאצאים בן אחר בן לראב"ד. אני רוצה עוד להוסיף מספר. רק שנייה, אז אנחנו בעזרת השם, נעשה כאן שבת, בעזרת השם, עם הרב יונתן. כמו שרב מיכאל חזות אמר, שרב יונתן עם ז'לביה בשבת, והרב מיכאל חזות מגיע עם ז'לביה, ואני מצטרף הקטן עם שתי הרבנים, בעזרת השם באותה שבת נעשה מודעה בעיתון, הגיע גם הרב אביסרור עם ז'לביה, וגם רבי יוחנן יהיה איתנו שבת עם ז'לביה, ורבי יהושע מצטרף עם ז'לביה שבת שלמה. ובזה הגאולה, ועבור שלא שינו, אתה יודע מה כחסי אגו לובשים איזה שטריימל של פיגל על הראש, אני בלי לזלזל חצי מטר, נפסיקו להתבייש, לבואו לבתי הכנסיות. הנה, סגרנו את העניין, רבי יוחנן. הכל בסדר. אני רוצה רק להדגיש מספר נקודות חשובות. אז מה, יש לנו כאן אלפי צופים, אנחנו נקטע את הדיבור כעת. מה ההצעות שהרב מציע? מה הרב עשה? אנחנו לא יודעים לעשות את זה. מה ההצעות שהרב מציע לנו איזה מיזמים? כל הרב נתן רעיונות. אפשר להגיד כאן, עכשיו אני רוצה לדבר על כמה יהדות מרוקו שווה, אני יכול לדבר כאן 20 שעות ולא נגמור. מה הרב נותן לנו הצעות? לפני שניתן הצעות מה לעשות, אני רוצה להביא 2-3 נקודות חשובות מאוד כדי להבין איך דיכאו אותנו. ואני אתן לכם דוגמה. אני בעוונותיי הרבים, לפני שלמדתי הוראה, למדתי באוניברסיטה. וכשלמדתי באוניברסיטה, הלכתי לקורס צוערים במשרד החוץ, אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה. קורס צוערים במשרד החוץ מכשיר דיפלומטים לשרת בחוץ לארץ. ובסיום הקורס, יש פה הרבה אנשים צעירים, מי היה שר החוץ? יגאל אלון, אני לא יודע מה אתם יודעים. ואז היינו, רבותיי, מתוך אולי 1,000 תלמידים שהגיעו לקורס, למבחנים, התקבלו 20. מתוכם 3 מרוקאים, זה הספרדים היחידים. עכשיו, למה אני מספר את זה? כי בסיום של הקורס, חלוקת תעודות, אז מנהל מחלקת ההדרכה שעשה את הקורס, בא, כשאני הגעתי ללחוץ יד ליגאל אלון ולהצטלם איתו עם תעודה, אז הוא אומר לו, זה מיהדות המצוקה. ככה הוא אמר לו, זה מיהדות המצוקה. אז יגאל אלון היה מספיק חכם להגיד, צריך לעודד אותם.
צריך להודע. עכשיו זה דוגמה אחת, איך התייחסו אלינו באמת בחוץ הארץ, בארץ, כשהגענו. אתן לכם דוגמה נוספת, לפני שנתיים. הבת שלי, שתהיה בריאה, אני הייתי אומר עליה שהיא תלמיד חכם גדול, היא דוקטור למשפטים, והיא הגישה מעמדות להיות מרצה מן המניין באוניברסיטה העברית. בעלה הוא מרצה למשפטים באוניברסיטה העברית, בעלה ממשפחת ריבלין, אביו בן דוד של הנשיא לשעבר. והיא החליטה לשמור על השם מלכה. כשהגישה מעמדות, הגישה את המעמדות עם איזה שם? מלכה. דוקטור אורית מלכה. ואז היו פרופסורים שהיו המומים ממנה, בלי עין הרע, גאון. ואז התברר אחר כך שמישהו התלונן ומשהו כזה, ורצו, אמרתי לה, גברת, אם היית דוקטור אורית ריבלין, היו מעבירים אותך מיד. בגלל שאמר דוקטור אורית מלכה, בגלל שאת מלכה לא יעביר אותך. לא משנה, אחר כך היו כמה פרופסורים שאמרו, לא ייתכן שניקח אחד כזה גאון ונחליף אותו באיזה טמבל, וקיבלו אותה, והיא בעזרת השם חוזרת בקיץ לארץ, והיא תהיה מרצה מן המניין. ולמה אני מנסה להסביר לכם? הם כל הזמן ינסו והתחקו והתחפו, ותהיה פה אפליה ליהדות הזאת. אתם ראיתם את הבלגן שנעשה שם עם אותו פרופסור עוכר ישראל, חצרוני, או אני יודע איך קוראים לו. כן. איך אפשר? איך אפשר? קופים, קופים, הרי אין יהדות, רבותיי, שהוציאה תלמידי חכמים יותר מיהדות מרוקו. אין דבר כזה. רבותיי, אמר לי, אחד מהתלמידי החכמים הגדולים, אומר, יש מוזכרים בכתבי אבותינו 60,000 כתבי יד. מתוכם 50,000 הלכו לאיבוד. יש 10,000 שמחכים לגאולה. שיתפיסו אותם, שמישהו יבוא ישלם להוציא אותם לאור. אבל לצערי הרב, אין הרבה אנשים מהמשפחות שלהם. אני מכיר מישהו שהיה רב של עיר. אצל יהודי מרוקו, דרך אגב, יכולת להיות גם רב וגם דוקטור. היה תלמיד חכם אחד גדול, הרב שמעון דיין, מי שיודע, היה רב עיר, אב בית דין, זכר צדיק לברכה. כל הבנים שלו, והם חברים שלי, הם רבנים, אחד רב של ג'נבה, והוא יש לו דוקטורט בכימיה, אני לא יודע מה. אחד רב בצרפת, יש לו דוקטורט בפיזיקה. יש אחד החבר שהוא נמצא פה בארץ, דוקטור חיים דיין, שהוא יש לו סמיכה לרבנות. ויש עוד אחד, דוד דיין, שיש לו סמיכה לרבנות. אחד פרופסור למתמטיקה ואחד פרופסור למחשבים. זאת אומרת, זה לא סותר. אפשר להיות. ואז אתה רואה שעם החוכמה הזאת, ודאי שאפשר להגיע גם לדוקטורט וגם להיות תלמיד חכם, להיות רב, בוודאי שיכלו להיות דיינים גדולים וכו' וכו'. אבל רבותיי, נגיע לעיקר, כמו שאומר הרב הסולין. קודם כל, לא לשבת בשקט, לא לוותר, לא להגיד, כתוב פה, לא אם אין לי ברירה, אני אחפש באיזה ירקות או מקום אחר. אני אשתדל להילחם ולחקור ולבדוק עד שאני אגיע למה אבותינו עשו. זה דבר חשוב, וזה צריך זה מאמץ, זה לא פשוט, זה לא קל, זה קשה מאוד, אבל אני, אם יש לי תלמידים שהם מרוקאים, שהם לא, והם הולכים לפי, לצערי הרב, לפי ילקוט יוסף או דברים אחרים, אני אסביר להם מה אבותיהם, איך התפללו, מה עשו, מה היו המנהגים שלהם ואיך עשו. ואם נעשה את זה, אין אחד שלא יחזור לדרך של אבותיו. אני חזרתי דרך השירה, תארו לכם. אז יש אנשים שאם תיתן להם את ההלכות ותסביר להם את היופי ואת התענוג של החכמים שלנו, אז הם יגיעו לזה. צריך רבותיי להשקיע ולהוציא במאמץ, להוציא עוד ספרים ולפרסם אותם ולתת אותם אפילו מתנות ולהדריך את האנשים כמו שצריך. ואם נעשה את זה רבותיי, אז אנחנו נצליח להחזיר את קרנה של יהדות מרוקו. אני לא רוצה להתווכח על הלכות. אני היום לצערי הרב לא יודע מספיק, אני עוקב, אבל אני לא יודע מספיק, כי עברתי מאשכנז לירושלמי, לספרדי, הייתי קורא אצל האשכנזים, ביום כיפור הייתי מסלסל, אצל האשכנזים הייתי מסלסל, בחזרה שלהם, אתם לא תאמינו, אבל באמת זכיתי,
ובאמת, בסוף ימיו הייתי תלמידו של הרב משאש, זכיתי באמת להיות איתו קשור, היה אבל הבקשות שלנו, היה שער איתנו. אמרתי עם הבן אדם הזה, כשהוא עוד היה, כבר היה כבר בן 90, יודע את כל שירות הבקשות. זה מדהים. ואני גדלתי בשכונה, מי היה הרב אצלנו? הרבי דוד עובדיה. ומי היה החזן? הרב אברהם בן חיים. זאת אומרת, אנחנו הצלחנו לקבל את הדברים, אבל דחינו אותם, למה? כי חשבנו שהנה פה כולם צריכים לא לוותר, רבותיי, לא לוותר, לכבד אותם במקומם, אתה תתפלל ככה, אני אתפלל כמו שלי, אתה תנהג ככה, ככה אני נוהג. אתמול היה מוצאי שבת, מיהודי מרוקו נהגו שמוצאי שבת ראשון אחרי שלושה ימים לברך לבנה, יצאתי החוצה, ברכתי, אחרים לא יצאו, הרב, אפשר לברך לבנה, אמרתי לו, אתה אם הולך לפי יהודי מרוקו, בבקשה, אם אתה הולך לפי יהודי הזה, אל תברך. אמרתי לו, אבל הוא לא מרוקאי, אז מה אני אגיד לו? שילך לפי המרוקאים? לא. וככה רבותיי, צריך להחזיר את המנהגים, את העטרה ליושנה, ובאמת זאת הדרך היחידה שלנו, באמת, לגלות את עוצמתה של היהדות שלנו, את גדולתה של היהדות שלנו, ולא על ידי כל מיני איזה. אבותינו היו אנשים צנועים, אנשים פשוטים, אנשים זה, ילמדו תורה בפשטות, בצניעות. ובאמת, הדבר הכי חשוב, ביהודות מרוקו, יש בעיה קטנה. אני אומר, אני מודה, המנהגים השונים בכל מיני עיירות. צריך למצוא את המשותף לכולם, ואת זה להפיץ. והיא רצון שבעזרת שם נזכה להפיץ אותם ולהחזיר עטרה ליושנה. ואני זוכר שעשינו פעם איזה סרט בטלוויזיה, שנקרא עטרה לי, חזרת עטרה ליושנה. אני הייתי שם, יש לי חבר במאי שהיה עובד בטלוויזיה, והוא היה מביא, הוא היה מצרי, הוא היה מביא לרב עובדיה יוסף תמיד, היה אומר לו, תביא לי את עבד אל-והאב, תביא לי את הקלטוציה, כי בטלוויזיה היה להם את הכל. והוא אמר, זה בחור מרוקאי, באמת, טוניסאי אני חושב, בא ועשה עטרה ליושנה. אני הבאתי להם את חיים לוק מהדור הקודם, את שמעון אילוז, הדור האמצעי, ואליה מויאל הילד היה כפייטן, שלושה דורות של פייטנים, והסברתי להם את כל המנהגים ואת כל הזה, מראיינים שם, חזרת עטרה ליושנה. אפשר להחזיר עטרה ליושנה גם במנהגים וגם בהלכות שלנו. רבותיי, אין לנו במה להתבייש, יש לנו תורה עצומה, ואלוואי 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 שאנשים יתעוררו ויראו את גדולתה של התורה הזאת. וירצון שאנחנו, אני תמיד אומר, אני פעם נתתי פה הרצאה על שירה אנדלוסית, כן? ואני נקווה בעזרת השם, לפי מה שאנחנו מאמינים, השירה שלנו זה השירה, שירת הלוויים. אנחנו נלמד בעזרת השם את הלוויים לעתיד לבוא, כשיבוא המשיח, את כל שירת הלוויים. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן. תודה רבה.